שלום לכולם, אנחנו נמצאים במקום הקדוש ביותר, בימים שבו חוגגים את ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי. צריכים לדעת שהתוכן והמסר של רבי שמעון בר יוחאי לתלמידים שלו מסתכם במשפט שהוא מלמד לפני פטירתו, הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד, כשמן הטוב על הראש, יורד על הזקן, זקן אהרון שיורד על פי מידותיו, כטל חרמון שיורד על הררי ציון, כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם. רבי שמעון בר יוחאי אוסף את התלמידים שלו, ואומר להם, היום מותר לגלות לכם את סודות התורה שלא יכולתי לגלות כל ימי חיי, כדי שלא אבוא לעולם הבא בכיסופה, בבושה. ומה הוא מלמד אותם? הוא מלמד אותם שכל ירידת הברכה לעולם, מהלובן העליון, מהחסד האינסופי האלוקי, הכל יורד לשכינה בקודש הקודשים בציון. לכן הוא אומר שרק הכהן הגדול, שהוא בחינת רב חסד, שהוא הנהגה של ערך אפיים, רק לא מותר להיכנס לקודש הקודשים, להמשיך את החסד העליון האינסופי לשכינה, ממה שנקרא פרצוף אריך אנפין, לזהר אנפין, לכנסת ישראל, לשכינה הקדושה. רבי שמעון בר יוחאי הוא תלמיד של רבי עקיבא, והוא גונז את כל תורת הגאולה, את כל השאיפה לגאולת השכינה, להצמחת מלכות השם, מלכות דוד, הוא גונז את זה בתוך ספר הזוהר, ושולח את זה מוצפן לדור האחרון, לדר הבטרה, ובגין דה עתידין ישראל למתאם, מאי ספר דיקרי זוהר, עתידין למיפק מן גלות הברחמין, לצאת מן הגלות ברחמים. בעלם הבנים שמחה אומר שיש שתי דרכים להיגאל. אחד, זה קישה במקול והיא הולכת, שאנחנו נאלצים לעלות לארץ, נאלצים לשוב לציון. השואה, האנטישמיות, ההכרח, אבל יש דרך יותר טובה, זה שמקשיבים לחליל של הרועה. הרב קוק אומר שסתרי תורה מביאים את הגאולה, משיבים את ישראל אל ארצם. כי הידי שעוסקים בספר הזוהר ובשאיפה לגאולת השכינה, אז אנחנו מצליחים לבוא מתוך רצון, לא מתוך הכרח. לא באמצעות המקל, אלא באמצעות החליל של הרועה. והלב שלנו מתגעגע להחזרת מלכנו אל היכלו, להחזרת מלך מלכי המלכים להיכלו. נסיים בנקודה הזאת שתורת הסוד מלמדת אותנו את הסוד. הגלוי זה הגוף, אבל הסוד זה הנשמה. ולהבין שפה במקום המקדש זה מקום השראת השכינה, זה מקום הנשמה. היום יש לנו מה שנקרא, מושג שנקרא וי-פיי. כן? פלאפון בלי וי-פיי לא שווה הרבה. בלי קליטה לא שווה הרבה. צריכים לדעת שכל הקליטה הרוחנית, כל הירידת האור הרוחני לעולם הוא מציון. ואם יש איזשהו קושי, אם יש איזושהי בעיה בעם ישראל, שורש של הכל זה בגלל שבציון צריך לפתוח את צינורות הברכה, להמשיך את הווי-פיי, להמשיך את הקליטה, להמשיך את הגילוי של השכינה, כטל חרמון שיורד על הררי ציון, כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם. בנקודה האחרונה, רבי שמעון בר יוחאי מלמד אותנו את הסוד של האחדות. רזה דאחד. יש מנהגים של כמה קהילות, מנהג ספרד, להגיד לפני ברכו בקבלת שבת, אומרים כגוונה. מה אנחנו אומרים כגוונה? כגוונה דאינון, מתייחדים לאלה באחד, הופעה חיית יחדת לטאטה ברזה דאחד, למאה ואחד באחד. ואו כמנה רזה דאדוני אחד ושמו אחד. קודשבריחו אחד לא יכול, לא יטיב על כוסה דיקרי, הקדוש ברוך הוא אחד לא יכול לשבת על כיסא כבודו עד דאי, התעבידת ברזה דאחד כגוונה דילי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא יכול לשבת על כיסא כבודו, לגלות מלכותו בעולם עד שכנסת ישראל הראיה הופכת להיות אחד. ולכן הסוד של האחדות הוא כל כך חשוב, לתקן את צינת החינם שהחריבה את בית המקדש ולהגיע לאחדות, לאהבת חינם, ואז אנחנו אחד, ואז השם אחד יכול לשכון בליבו של עם ישראל חי אחד. יהי רצון שנזכה בעזרת השם, שימשך חסד לעם ישראל כטל חרמון שיורד על הרי ציון, כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם. ולא מספיק רק לבוא לציון של רבי שמעון, אלא צריך ללמוד את מה שהוא אומר, שכל הברכה בעולם וכל השלום וכל החסד מפה, מציון. ואחריכם השם מציון. תודה רבה.